אז מה המצב חברים? הגעתם לפודקאסט הראשון שלי. לי קוראים מאור, אני בן 24, אני אוהב לשחק במחשב. אז ככה, בשביל מה שהתכנסנו כאן היום, זה כדי להסביר לכם על הפודקאסט עצמו, מה שהולך להיות. אני מקווה שתשמרו על זה ערניים, סקרנים ושיהיה עניין. אני מתכוון לארח פה הרבה אנשים, אנחנו נעשה פה קומדיות, דברים מצחיקים, אז תישארו איתנו. אוקיי, אז לא באתי להציק לכם פה לבד, הבאתי איתי פה אורחת מאוד מאוד מיוחדת, קוראים לה שני. אז ככה הבאתי אורחת מאוד מאוד מיוחדת, הבאתי את הבת זוג שלי, שני. אז תספרי קצת על עצמך. מה יש לספר? אני שני, אני בת 23, אני אוהבת סושי. מה עוסקת כיום? אני לא רוצה לדבר על זה, אבל אני אתן כאילו משהו בקטנה. אני פשוט מועסקת בחנות פרטית שאני רוצה לעזוב משם. אז מה אתה עושה? אני כרגע מתחיל לעבוד בשיווק מדיה. אני מוכר לאנשים את העריכה שלי, שזה אומר שאני בתכלס בונה לי תיק עבודות כרגע שאני אוכל, שיהיה לי לעתיד, שאם בן אדם עכשיו מצלם את העסק שלו ואין לו כוח לערוך, אז הוא מזכיר עורך פרטי משלו, שככה הוא יכול לקחת עליו שהוא לא יצטרך לעשות עבודה קשה מדי והוא יוכל להתעסק יותר במחירות היומיומיות שלו מאשר בלשבת 3-4 שעות ביום ולעבוד על העריכה. זה מה שאני מתכנן לעתיד שלי, זה מה שאני מתכנן להיום, זה מה שיהיה לי לאט לאט עם הזמן. יש לי שאלה. כן. אני רואה שדי הרבה עושים את זה, אז גם כאילו איך מצאת את הרעיון גם לעשות את זה? בתכלס, אימצתי אותו לפני שנים, פשוט לא הייתי ילד, אז לא ראיתי את זה במובן עסקי כלשהו. ראיתי את זה במובן של לכיף, ליהנות מזה. אני רואה שאני טוב בזה, אני יודע שאני מבין בזה. אז למה לא להתחיל לעשות מזה גם כסף? בהצלחה ממי, אני אוהבת אותך. תודה רבה. בהצלחה. תודה. מה איתך? מה את חושבת על העתיד? מה את מתכוונת לעשות? זה ממש מסובך. כאילו השתחררתי רק מלפני שנה וחודש, לא, 4 חודשים. ואני לא יודעת, כאילו חשבתי אולי להיות מעצבת פנים, אולי להיות חוקרת של ילדים, נוער בסיכון. חשבתי אולי לעשות אופנה משלי, לפתוח חנות משלי, כאילו אין לי כוח להיות שכירה כל הזמן. אז זה עדיין בהתלבטות. הבנתי. אולי יום יבוא וכן תצליחי לאט לאט לפתוח את כל החלומות שלך. יום יבוא. מה לגבי שיווק? חשבת אי פעם לפתח משהו שיכול להביא לך עסק? שמעתי שזה עולה הרבה כסף. שיווק לא בהכרח חייב להתחיל מכסף גדול מסוים. את יכולה לקנות ב100-200 שקל מכשירים לפלאפון, לצלם את עצמך, להיכנס לאינטרנט, חנויות אינטרנטיות, אפשר לשבת וללמוד את זה, להזמין כדומה מחנויות ספציפיות, לעשות את הסטייל שלך עליהם, נגיד נעליים, בגדים, מכשירים, דברים, ולמכור את זה על השם שלך עם סטייל שלך, משהו שאת תעשי ממנו. הקטע שכאילו אני לא יודעת לתפור, אין לי מכונת תפירה ויש לי רעיונות, אבל אני שוכחת אותם מאוד מהר. זה כמו שיש לי רעיון לצייר משהו, אז פשוט יום אחרי זה נשכח. זה כמו שאני רוצה לנקות את הבית ואין לי כוח. בואי, את בת 23, יש לך עוד הרבה זמן. תפירה ובגדים, את יכולה לשבת ביוטיוב וללמוד את זה בקלות, כאילו. אני יכולה ללמוד את זה בקלות, אין לי בעיה, אני יודעת לתפור, אבל לא במכונה. וגם כאילו, אתה יודע, כחנויות בגדים, יש להם גם מישהי שתופרת, יש להם גם מחסן, יש להם גם זה וגם זה. אוקיי, אז יש לך סיכום לכל המאורות שקרו? אני חושבת שיהיה מאוד מעניין. כאילו, יש מלא נושאים לדבר איתם, ויש, כאילו, בתכלס, יש לנו מלא אנשים לדבר איתם על כל מיני אנשים, כאילו, על כל מיני דברים.
שהם עוסקים, וכאילו כל אחד בתחום עניין שלו, וזה מעלה את כל האפרוריה, את כל האש הזאת, שזה מעניין, ומגלים כל מיני דברים חדשים, ויהיה פה דברים מצחיקים, אפילו פלפלים חריפים, מפולפלים. ואני חושבת שיש למה לחכות. אפילו אני כבר רוצה לדעת מה הולך לקרות. אתם שם בבית. יש לכם תגובות שם ביוטיוב, נכון? תרשמו לנו אם יש לכם משהו מעניין שנדבר עליו. אז ככה, לסיכום, יהיה מאוד מאוד מעניין. יהיה מאוד כיף. טוב שהיית איתנו, תודה רבה. גם אם זה היה קצת זמן, גם אם זה היה הרבה זמן, זה לא באמת משנה. את תחזרי עוד. תודה לך. להרבה תודה הרבה מעניינים. תודה לי. תודה לי. יאללה, ביי. ביי. אז ככה, זה הסיכום שלנו עם הבת זוג שלי, שני. היית מצחיק הרגע, היית כיף. יש לי פה עוד אורח. קוראים לו סער. מה העניינים? תספר קצת על עצמך. וואלה, אני סער, אני בן 24, לא מזמן, נורא זקן. נורא זקן, כולו עבר פחות מחודש. עבר הרבה זמן. שבוע לא עבר. נכון, מרגיש נורא זקן. אני מתחיל לעבוד באלביט, מחכה לעבוד. לפי מה שאני מבין, יהיה עבודה נורא מעניינת. זהו, אפילו משעמם לך. אני גר בקריית ביאליק. זהו, התחום העניין שלי, אני אוהב נורא מוזיקה, מאוד מאוד אוהב מוזיקה, גם לשיר בזמני הפרטי. אני אוהב לרוב מזרחית. אני אוהב אנגלית, אני אוהב... מוזיקה. מוזיקה, פשוט אוהב מוזיקה, כן, מאוד אוהב מוזיקה. חוץ מהעבודה שאתה עכשיו הולך להיכנס אליה, משהו בעתיד שאתה מתעניין. וואלה, כרגע אני נורא מתעניין גם בנדל"ן, אולי להתחיל לעבוד בזה. אם כרגע השוק הוא נורא... בתקופה שכרגע היום עם המלחמה והכל, אני הבנתי שזה לא כרגע הכי הזמן טוב להיכנס לזה, אבל אולי בעתיד. זה כרגע. אני לא חושב שהנדל"ן יעלה בשנים הקרובות. יש מצב, רוב הסיכויים. יכול להיות נחכה לטוב, נקווה לטוב. מאוד גדול. בוא נראה, אבל זה כרגע שאיפה, כרגע העבודה, כרגע היא שאיפה קודם כל לחסוך. תגיד לי, מה עניין אותך עכשיו כל כך להיכנס לזה? מה חשבת, מה ראית שכל כך עניין אותך להיכנס לזה כרגע? מה אתה מנסה להוציא מזה כסף. אני בטוח, כמו כולם, כן. אבל וואלה, לא רק זה. אני בתכלס במשך שנים על גבי שנים, עזוב שנים על גבי שנים, מגיל קטן, אני ראיתי את עצמי בגיל 10, 12, 13, שאמא שלי הייתה מתחננת אליי שאני אצא מהבית ולא יישב במחשב כל היום. שמע, אבל אתה כמעט ולא ישבת, אני זוכר אותך בתור פרקוריסט, מסתובב בחוץ כל הזמן גם וזה, מתאמן. הייתי פעם כזה. כן, וכרגע, פעם, היו ימים. לא, אבל הייתי גם בזה, הייתי גם פרקוריסט, אני עושה סלטות, בתכלס אני גם היום ספר, כן? כן. יש לי מלא תחומים. תספורת שלו, חברים, תספורת שלו. התספורת כבר נעלמה. מה עוד התחום עניין שעוד היה לך לפני הפודקאסט? בתכלס התחום עניין הראשי שהיה לי בשנתיים האחרונות, זה הספרות. ספרות, כן. נהייתי ספר, נהיו לי קצת קליינטים. מה השאיפות שלך לעתיד? מה היית רוצה כאילו, שומע נגיד והפודקאסט הזה יצליח? מה היית רוצה לעשות כאילו? מה שכל באמת בן אדם היה רוצה לעשות. לעבוד מהבית ולחיות את החיים הטובים. וואלה, זה אחלה דבר, כן, לגמרי. קודם כל בתור עצמאי, בלי בוס על הראש, בלי כלום. ויאללה אחי, מאחל לך רק שתצליח. וואלה, בהצלחה שלי בפודקאסט הראשון, שאני מאחל לך את כל ההצלחה שבעולם. אני חושב שיהיה נורא מעניין, ויהיה נורא למה לחכות להמשך, עם כל האנשים שאתה תביא לפה, אנשים מעניינים, אנשים מצחיקים. ויש לי מה לחכות, ומה הנושאים הבאים שאתה מתכוון לדבר עליהם בפודקאסט הבא? תכלס, חשבתי על... יש את הסרט החדש הזה של הג'וקר, שאנשים המליצו לא לראות אותו כי הוא לא טוב. נכון, הוא ממש לא טוב. חר הסרט. אז בפרק הבא אני חושב לדבר על זה. על כמה שהוא לא היה טוב, לתת לך עבודה. לראות את זה ולתת על זה ביקורת. ניתן ביקורת בונה על זה, בלי ספוילרים. בגלל זה אני אחכה גם כמה זמן. כן, גם זה עוד... בעצם זה יצא כבר. כן. יפה. אני אחכה כמה זמן בשביל שזה יהיה... יהיה הרבה זמן, שכולם כבר יראו ויודעו על מה אתה מדבר. יפה. כן. טוב, אז תודה רבה שהגעת, שהתראיינת אצלי, שהיית כאן. אז מה המצב חברים? הגעתם לפודקאסט הראשון שלי, השם שלי הוא מאור.
אז מה המצב חברים? הגעתם לפודקאסט הראשון שלי. היום... היום נדבר על... זה יקלט לי לאט לאט. אז מה המצב חברים? שקט. אני לא אמרתי כלום. אני רק עוזר לו, להפך. כן, בתכל'ס, בסדר, לא נורא. אז ככה, אני לא באתי להציג לכם פה לבד. הבאתי... זה טוב! אז מה איתך שני? סושי. תודה. אז ככה, תספרי לנו קצת על עצמך. היי. היי. אני בת 21 ו... 23. אני בת 21. מאוד מאוד מטומטם. מה הנושאים הבאים שאתם מתכננים לדבר עליהם בפודקאסט הזה? מה הנושאים הבאים שאתם מתכננים בתכלס לדבר עליהם על הפודקאסטים? מה?